סגירת ספרים דיגיטליים, ברושורים לאירועים וכל מיני דברים שקורים כאן ועכשיו ועולים. קח את הבמה, פרופסור. שלום לכם ותודה רבה. שמי פרופסור מל רוזנברג, אני מדען, ממציא, סופר וגם יזם. ואני מאמין שבעוד כמה שנים ספרים באינטרנט יהיו חינמים. I want to be there before everybody else. לכן אנחנו הקמנו לפני שנה את חברת Our Books, שזו הפלטפורמה הכי פשוטה, הכי נוחה בכל האינטרנט, להעלות ספרים אינטרנטיים ולשתף אותם בחינם לכל העולם. אם מסתכלים בגוגל, אז הספרים שלנו כבר בעמוד ראשון של הסרצ' כולל הספר הזה. הסיבה זה בגלל שכל הספרים הם חינמים, לכן הכל ב-HTML, אז יש לנו כבר 1,600 ספרים שאחד משנה מקדם את השני במנועי החיפוש, ואני אראה לכם ספר שהכינונו מראש, נשתמש במחשב יותר טוב. אוקיי. מה שאפשר לראות זה שבכל עמוד אפשר טקסט באנגלית, בעברית, אפשר בשניות לעלות JPEG, GIF, או אפילו להטמיע בפנים וידאו, תכף נראה. אז הנה, זה ספר שהכנתי על האירוע של היום. אוקיי, הרבה סלפיז, כתבתי עוד ספר. הנה, זה בשביל להזכיר לי את השותפים שלי, שולמית ספיר נבוא המנכ״ל, רן שטרן הגאון האינטרנטי, וכאן אתם יכולים לראות שאפשר גם להטמיע סרטים. שלום, אני כאן עם מאיה אלחלל לבבי. מאיה אלחלל לבבי שדיברה רק היום. יש לנו ספרייה עם למעלה מ-1,600 ספרים, כל הזמן עולים. הנה כמה ספרים שעלו הבוקר כאן באירוע. ארבוקס הוא מתאים לא רק לאנשים שמארגנים כנסים, הוא טוב מאוד ל-travel books, כל אחד בכל כנס, בכל אירוע, יכול לעלות ספרים. אני אסיים רק בהום פייג'. כמה זמן יש לי עוד? 44 שניות. מצוין. אז רק להראות לכם חלק מהספרים היפהפיים שלנו. הנה אחד מהם. ואתם מוזמנים לקרוא, לכתוב ולשתף, לוקח רק דקה לעשות ספר יפהפה. תודה רבה לכם. תודה רבה.